חברים, יש פה דיון סוער, כבר כמה ימים מתנהל דיון סוער על כל מה שקרה פה בשבוע שעבר ועל ביקורם של חברי הכנסת הערבים ועמידת הדום לזכר השהידים, שזה פר אקסלנס עידוד טרור. אין מעשה שהוא יותר עידוד טרור מלקרוא שהיד למחבלים שהורגים ושוחטים ילדים. ועכשיו מובאת הצעת חוק ברורה לחלוטין, פשוטה, לא מסובכת, בסך הכל להחיל על חברי הכנסת ועל המועמדים את מה שאנחנו מכילים על הרשימות עצמן. כמו שאני מונע מרשימה לקבוע שהיא מסיתה לגזענות, שהיא חותרת תחת מדינת ישראל ושהיא תומכת במאבק המזוין כנגד מדינת ישראל, אנחנו באים ואומרים, נחיל את אותם הכללים גם על המועמד. כדי שלא תוכל חברת כנסת חנין זועבי להגיד, אחרי שהיא במשט, אני רק שטתי פה, אני לא ממש הרבצתי לחיילים. אם הייתי מרביצה לחיילים, אז אולי הייתם יכולים לבוא ולפסול אותי, כי זה היה במעשיי. חברים, גם מי שעולה על משט שהוא משט טרור, גם מי שעולה על משט שהוא משט טרור, וגם מי שתומך ומהלל את השהידים וקורא להשמדתה והחרבתה של מדינת ישראל, מקומו לא בבית הזה. וכולם מגלגלים את עיניהם לשמיים כל הזמן ואומרים, מה יהיה עם הדמוקרטיה? מה יהיה? אתם הורגים לנו את הדמוקרטיה. וכמו שאמרתי לכם גם בתחילת השבוע, זאת פשוט צביעות. החקיקה הזו היא חקיקה שמגנה על דמוקרטיה. כי דמוקרטיה שלא יודעת להגן על עצמה, לא תהיה דמוקרטיה. ודמוקרטיה שמאפשרת לפעול מתוכה ותחת חסותה, בכך שקוראים להשמדתה, שקוראים להחרבתה, ושמסיתים נגדה, זו דמוקרטיה שאין לה זכות קיום. החוק הזה בא להגן על הדמוקרטיה ובא להגן על החיים שלנו כאן ועל הדמוקרטיה שלנו כאן, ולא להפך, כמו שאומרים חברים בספסלים האלה של האופוזיציה. אני חייב לומר שקשה לי להבין את ההתנגדות לסעיף השני בהצעת החקיקה, שאומר שמי שהשתתף בפעילות שמהווה עבירה נגד מבצע צבאי של צבא ההגנה לישראל, או הביע בפומבי תמיכה בפעילות טרוריסטית או בלתי חוקית נגד מדינת ישראל או אזרח מאזרחיה, יראו במעשיו משום תמיכה במאבק המזוין כנגד מדינת ישראל, כל עוד לא הוכיח אחרת. אבל למרות זאת, כדי שהסעיף הראשון שאני רואה בו חשיבות יותר גדולה יעבור, אני מסכים להצעתה של שרת המשפטים, ואנחנו בהחלט בדיון כשזה יגיע לוועדה וכשהחוק הזה ירד לוועדה, אנחנו נסכים להסרת הסעיף הזה מהחקיקה. תודה רבה. תודה לך.